מה זה כאן? פה? זה הישיבה שלנו? זה התרגשות? מה קורה? היום הוא הכי יפה אחרי שהוא חפוף ואני במקום עושה ייבוש. אז הוא הכי יפה. בלי הקפה ביד? רואים את לולה? כן, להזיז אותה? לא חלק מהעמודה. פה? גדול, מתן, איזה עצי? מה? עבור, האם שומע? עבור, האם שומע? למה המכנס שלי הכי מבליט. אבא, מה אתה עושה? בכלל לא שומעים אותי. אז אני מקריאה את השאלה? יש פה את השאלה. יאללה, שאלה ראשונה. את הכל? לא, אחד. אני רואה, אבל אני חייבת לקחת לפי סדר? כן. תעשה זום אאוט, כמה שיותר אאוט. לא. שהזום יהיה. And take one, ככה. עכשיו? שאלה ראשונה. שאלה ראשונה. דום דום. זיכרון ראשון מרעות. שוט. וואו, צריך לחשוב על זה. וואו. פרצוף עגול, שמן, כזה כמו ירח, יוצא החוצה ומחייך. יש לי הרבה זיכרונות ראשונים. כשהיינו בבית לידה בברית של דורו. זיכרון הכי חרוט לי. הכי חרוט. אז בכל זיכרון ראשון זיכרון חרוט, כאילו משהו שזה. זה שלמדנו לפסיכומטרי והחלטנו ללמוד בים. אמרנו שנלמד הכי טוב את המילים בים. אז לקחנו שמשייה ומחצלת ונסענו לים. שאימא שלי שמה לנו 2 קערות של במבה על השולחן. סיפרתי את הסיפור הזה 1000 פעמים, אבל הוא ממש חרוט אצלי. 2 קערות של במבה, אחת לה, אחת לי. אני חושבת שרעות הייתה אולי גג בת 2, ממש קטנה, ואני הייתי בת 5. ואכלנו במבה, ואז רציתי לאכול מהקערה שלה, לקחתי לה במבה אחת, ואז פתאום ראיתי אותה מתעצבנת כמו שאין לתאר, ולוקחת את כל הקערה של הבמבה, והיא פשוט ויתרה על כל הבמבה שלה, בשביל לדפוק לי את זה על הראש, אז זה שלקחתי לה במבה. בכיתה, מה זה היה? אני לא סגורה על הכיתה, או ב' נראה לי, אז המורה הביאה אותה והציגה אותה מול כולם, אני זוכרת אותה ככה עם הגבות שלה, ילדה כזאת מלאה טלטלים. כאילו, כשנולדתי היא כבר הייתה, אז כשהייתה משחקת איתי, כשהייתי קטנה, אז היא הייתה עושה לי כל מיני צורות בדף, נגיד סתם צורה אמורפית כזאת, ואז אני הייתי צריכה להמשיך את זה וליצור מזה ציור. או שהייתה עושה לי כמו דפי פעילות שיש היום, אז היא הייתה מכינה לי כאלה, וממש עושה לי מזה חוברת, ואז הייתי אוהבת את זה. זיכרון ראשון מאמא. מה צריך לומר? הזיכרון שלי זה תחרות אבא נגד אמא. לטוס לקפריסין. אני זוכרת שעשינו אצלה את הערב הזה אצל ההורים שלה בבית, שהזמנו חשפן. ידעת מזה? הצטלמנו עם חזייה במכנס. יש לנו תמונה. אני יכולה להביא לך את התמונה הזו ותשים אותה במצגת. גם חשפן, גם חזייה? החשפן הבריז, הוא לא הגיע בסוף. כמה נפגשתם?
לא, אבל זה זיכרון לא, משמעותי כאילו. כן, היינו בלהקה, רקדנו, עשינו, אבל אני חושבת, כן, ממש זה ערב אחד, לדעתי זו הפעם הראשונה שהייתי אצלה בבית. באמת? ממש בטט כזה, טט נראה לי, חטט כזה. זוכרת שלמדנו שבזכותה הצלחתי את הבגרות 3 יחידות, תודה רעות, במתמטיקה. ולא, זוכרת שכל הזמן אמא שלי הייתה רואה אותה ואומרת, איזה יפה רעות, איזה יפה היא. זה אני זוכרת. זיכרון ראשון שלי מרעות זה בעצם הפעם הראשונה שנפגשנו. זה היה באייבר, ברחובות, במועדון כזה. ואני ישבתי על הבר, הייתי עם חבר שלי שבדיוק הכיר את הילה, הם היו ביחד, ופתאום רעות באה אליי, באה מאחוריי כזה, מצד שמאל, אני יושב ככה, והיא באה אליי מאחורה, מצד שמאל, ואומרת לי, אני מסתכל, פתאום אני רואה אותה, וזו יפה כזאתי, אומרת לי, נו, אז מה אתה מספר על עצמך? ואני ישר הבנתי שהיא מתחילה איתי. וואי, אני זוכרת שעשינו מסיבת פיג'מות, כל הבנות, וישנו אצלה באיזה יום שישי. נכון. אז בבית הישן, שהיה את המדרגות הגדולות. איפה שאח שלי היה עמית גר עכשיו, נכון. אני לא יודעת אם מי תזכור, אבל אני זוכרת שהיינו בתחילת חטיבת ביניים, והיה איזה כיפור שנפגשנו ברחוב עם הבנות, ויצא מצב שיצאנו לחזור יחד בשעה מאוחרת, והלכנו ודיברנו, פטפטנו ברגל, והיא גרה באמת איפה שאח של אל גר היום, חוב העדרים נראה לי, ואז דיברנו כזה קצת, גם על לימודים, גם על החיים, ואז קבענו להיפגש אצלה, אז זה היה כבר, כן, ואז אמרתי שאני אלמד אצלה יחד מתמטיקה, ואכלנו במבה על המיטה שלה, וזהו. הזיכרון הראשון שלי מרעות בכללי, זה פשוט מהיסודי, מבב ליטי, לא יודעת, כזה. למה? לשם לא הגעתי איתכם. לא, היינו כל אחד בכיתה אחרת. אני בגילה, ליטי משהו שאין זיכרון. וואי, אני לא זוכרת אותה בהתחלה, אבל אני זוכרת את הזיכרון הראשון שלי מרעות בכיתה A, שהייתי גרה שם מעל החנויות. החלטנו לאסוף, זה הרעיון שלי, האמת, חיפושיות מאחורי הבית שלי, וללכת אליה הביתה ולעשות לנופר הופעה, ולזרוק עליה את החיפושיות, ועד היום היא מאשימה אותי שאני דרדרתי אותה בזה. זה הזיכרון הראשון שלי. ואני זוכרת שאני ורעות היינו החברות הכי טובות בכיתה ו', ואז יום אחד רעות באה אליי בבית ספר, בהפסקה, בואי, אני צריכה לספר לך משהו. את רואה בי משהו שונה? אמרתי לה, לא, את רואה בי משהו שונה, ואז היא אמרה לי שהיא עשתה גבות פעם ראשונה. זה מצחיק שהזיכרונות שלנו מתקשרים. גם לי זה, אוקיי. ליטל קוראת? אני? אם היית צריכה לתאר את האישיות של רעות באמצעות מכשיר מטבח, מה זה היה? אתה מכניס אותי. ממש, זה בא לי ככה, רעות בוודאות הייתה מסחטת מיצים, כי אם יש משהו שרעות רוצה, או משהו שהיא רוצה להוציא ממישהו, היא תסחט לו את המיץ. באמצעות, כאילו ישר עלה לי את המיקסר הזה של העוגות, אבל כי כאילו נורא סוערת כזאת, מערבל כזה, אז מיקסר של עוגות כזה. מכונת קפה. מכונת קפה? כן. מכונת קפה. מכונת קפה, למה? כי היא מכינה קפה. היא רוצה לפתוח בית קפה. נראה לי מיקסר. למה? אני לא אוכלת ראשים. למה מיקסר? לא, מיקסר זה זרי, זה מתקתק, זה נראה לי מדויק כזה, ואפשר לעשות איתו הרבה דברים, ויצירתית. או מיקסר. למה מיקסר? כי מיקסר עושה הרבה רעש, ורעות חופרת. אני אגיד, כמו תמי 4. מתקלקלת. היום שזה... אל תתערבי לי בתשובה, סליחה. אני אמרתי תמי 4 בגלל שרעות כל הזמן
לאורך כל החיים שלנו בעצם. היא תמיד ידעה, כשהיינו צריכות ולהתייעץ איתה, היא תמיד ידעה למלא אותנו ולעזור לנו. אז וואי, זה מה שעלה לי. תשובה. מפגש. בלנדר, למה? עושה הרבה רעש. כף מזיגה. מכשיר מטבח. אוקיי, בלנדר. מהיר, עושה הרבה, בכמה שפחות זמן, וכמה שיותר דברים, ובסוף מה שיוצא תמיד מושלם. עכשיו להתחרות בתשובה הזו. אני מעתיקה, גם ככה לא יהיה לך זמן להכניס את התשובה שלי. מעבד מזון. זה כן, מיקסר, חדשני. כי זה כזה יכול להתחיל לאט, וזה יכול להתחיל מהר, וזה יכול להיות כזה מערבל, זה יכול ללוש בעדינות, וזה יכול להיות כזה עוצמתי. בלנדר, שמוסיפה מלא דברים, והיא מכינה מלא דברים, וכל מיני, בסוף יוצא ממש טעים. זה שקית שנד, שיכולה להיות כזאת רגועה ונחמדה וזה, ובשנייה אחת ככה מהר להתהפך. זה מזכיר לי טוב. סכין שף, גדולה כזאת, כי היא חדה, כמו תער. סכין מטבח, אבל בצורה טובה, באופן חיובי, לא בצורה השלילית. באופן חיובי, סכין היא חדה, היא יודעת לתת בראש קצת צריך, היא יודעת להחליט החלטות, יש לה את הרגעים שלה בקטעים האלה. טוב, שאלה הבאה. כן. מה רעות הייתה קונה קודם אילו זכתה ב1,000,000 שקלים? בריאות. בריאות דבר ראשון. מלא רופאים פרטיים לכל ענף. אני חושבת כרטיס טיסה. נכון? הרבה רופאים, שיהיה לה רופא מזה, רופא מזה. זה מזיל. כרטיס טיסה לאן? איזה משהו אקזוטי כזה, לא יודעת, הונולולו, הוואי. אי אפשר לקראת את זה, אבל היא הייתה הולכת לכל, כמו היום שהיא הולכת לכל רופא אפשרי. ויטמינים. מכשיר CT, MRI, היה לכם בבית. מכשירי ספורט, דברים כאלה, קוצב לב, שיהיה ליתר ביטחון. הדפיברילטור הזה, היה לכם בבית. חדר סטרילי כזה, שנכנסים אליו עם כפפות, וזה מה שהיא הייתה עושה ב1,000,000 שקל, קודם כל. בגלל שהיא זוכה באיזה כסף מסוים, היא ישר מחלקת את זה למשפחה שלה, לאחיות שלה. אם אתם שואלים אותי, היא צריכה להביא לי את הכסף, שאני אנהל אותו בחשבון בנק. משהו רפואי, אני לא יודע. משפרת את הבית, כאילו שיהיה לנו בית יותר גדול, והייתה קונה הרבה דברים. רעות לא הייתה קונה, היא הייתה משקיעה, הייתה לוקחת את הכסף ושמה אותו בבנק, שמה אותו באיזה, לא יודעת, משקיעה בבית. אז קודם כל, היא לא הייתה רצה לקנות שום דבר, היא הייתה שבת, עושה טבלה, חושבת בדיוק מה יהיה הדבר הכי נכון לעשות. היא הייתה קונה נכס, משהו שיחזיר את הכסף או משהו שיביא לה ביטחון. מלא דברים. כמו מה הייתה קונה? מלא חתול, מלא ביצות קינדר, מלא כל מה שאנחנו רוצים והיא רוצה. אתה אומר בית. לא, בית אי אפשר ב1,000,000 שקל. אפשר? כמה עולה בית? 3,000,000 שקל. נראה לי הייתה לוקחת את כל המשפחה לטיול, אבל איזה משהו מדברי כזה, לנשמה, מיינדפולנס כזה. מה הייתה קונה קודם כל והייתה זוכה ב1,000,000 שקלים? היא הייתה קונה משהו שיעזור לעתיד של ילדיה, הייתה חושבת על משהו שיצא ממנו רווח עתידי, וזה יהיה לילדים שלה. דומה קרוב. האם רעות מאמינה שיש חייזרים ביקום? ברור. הכי רעות. לא. בחיים לא מאמינה לזה. גם אחת כזו נראה לי של קונספירציות, רוצים לעבוד עלינו, כל מיני כאלה, וברור שהיא חושבת שיש חייזרים ביקום. כן. התשובה היא כן. שרעות הייתה קטנה, הייתה מתה מפחד מחייזרים. הצלילים של אילנה דיין, של התוכנית של אילנה דיין, היא הייתה מתה מפחד רק מהצלילים, היא הייתה מחכה במיטה, והיא כל הזמן הייתה מפחדת שהם יבואו, אז היא הייתה באה לישון איתי, עד גיל מאוד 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 גדול.
כי בטוח יש חיים אינטליגנטים איפשהו ביקום. לא חושב שהיא מאמינה בזה. היא מאמינה שיש איפשהו כוכב שעושים בו לק. מאמינה שזה יכול להיות. היא לא מאמינה שזה בטוח, אבל היא מאמינה שזו אפשרות. ברור שכן, קל. ברור. אני רציתי להגיד לא. שרעות, ברור שהיא מאמינה שיש חייזרים. חייזרים? ברור שהיא מאמינה. היה פעם את הזה ביצית, כולנו האמנו, אבל מאז עברו שנים. אני חושבת שהיא לא מאמינה בחייזרים. לא יודעת. ודאי, גם אני אחד מהם. מהחייזרים. כן, היא פעם חשבה שאני חייזר. כשאני מכירה אותה הייתי אומרת שכן ישר. אני גם חושבת שכן. אם לא חייזרים אז יצורים שמאוד דומים לחייזרים. אני גם חושבת, רעות מאמינה בכל דבר שעלול להיות מפחיד, כל דבר שיכול לגרום לנו לחרדה. מוזר. כל דבר שהוא מוזר, היא תאמין, ולא תישן בלילות בגללו. מה רעות הכי אוהבת בגוף שלה? אם הייתי צריכה להמר, הייתי אומרת את העיניים, פנים, עיניים, למרות שהיא לא מדברת על זה, אבל נראה לי שהעיניים זה מה שהיא הכי אוהבת בעצמה. האור הלא מחוצ'קן בחיים. יש לה אור כן. רך כזה. לא, אחיד גם. משי. הכל אחיד, הגוון אחיד. לעשות איפור. לעשות איפור. הכל? הכל? כן. אור פנים. אם אני חושב, נראה לי. קודם כל, את צריכה לאהוב את הכל. את מהממת. אבל מה את הכי אוהבת בגוף שלך? אני לא יודעת. אולי רגליים ארוכות. אולי הגובה. אז אולי אני- האור פנים. האור פנים שלה מושלם. נכון. אור פנים. הגבות. נכון? הגבות. הגבות. גבות שלה, היא הכי מטפחת אותם. תמיד אני רואה אותה באה עם גבות ואומרת, אתה שמת לב משהו שונה? לא, יש לי גבות. את הפה. היא תמיד מדברת, היא אוהבת לדבר, היא אוהבת לטעום דברים. אני חושבת שיש לי את הרגליים. לא, אבל גוף. פנים זה חלק מגוף. פנים. פנים. בוא נעשה דיאלוג. זה מותר כזה? ביחד, תחשוב, נעשה סיור מוחין. קודם כל זו תשובה שמתן צריך לענות. אבל נראה לי שמתן אוהב כל דבר, אפילו מהאצבע ברגל שלה, ועד השיער אני גם שלה, חושבת. עד השיניים. מה היא הכי אוהבת? נראה לי שאת הרגליים הארוכות שלה כי היא גבוהה. סיפור מצחיק שהיה לכם ביחד. טוב, אז היה לנו מיליון סיפורים מצחיקים, כי כמעט תמיד שאנחנו ביחד אנחנו מסיימות את המפגש במצב כפית. באחת מתוך הפעמים שלקחתי את רעות לבית חולים, דווקא בפעם שזה היה באמת מוצדק, כי היא שברה את הרגל, הגענו לבית חולים וראינו שם מישהו שכנראה ברח ממי ששמרה עליו שם, ופשוט מתנו מצחוק איזה שעתיים בגלל הסיטואציה הזאת, למרות שהיא הייתה עם רגל שבורה. לא יודעת מה, ישנתי אצלה, ואז אנחנו ישנות אחת ליד איזה שנייה, ואז היא מסתכלת עליי, תראה, את מפחידה אותי, אל תסתכלי עליי, את מפחידה אותי. אני זוכרת את הסיפור תודה, הזה היא גם. צועקת עליי. זה לא סיפור מסוים, אבל יש מלא שטויות, כאילו, קודם כל בן אדם מצחיק בטירוף, תיאטרלי בטירוף, ואני אספר את הסיפור האחרון המצחיק שלנו ביחד, שהיינו באילת לפני שנה או שנתיים, נראה לי אפילו 3, ישבנו לנו להשתזף, ואז מישהו תפס לנו את המקום, הלכנו להביא משהו, מישהו תפס לנו את המקום, תפס לנו את המגבת, ולא הבנו מה קרה, ואז מישהו מאחורה עושה לנו, זהו, שם, ורעות נתפסת על דברים קטנים, וכל ההמשך טיול ועד היום, שם, זה הדבר האחרון. צלחתי עם אמא ואז נתקענו בלישן. ישר קפצתי את ההופעה של גלי עטרי, שהיינו לא מזמן. ירדנה ארזי, סליחה. אבל פשוט ישבנו שורה ראשונה, וכל פעם שירדנה הסתכלה עלינו, השתנו מצחוק. שנסענו לרחובות, רעות ואני, ורעות נהגה כמובן, ואנחנו נוסעים, היא פנתה איזה פנייה, ואנחנו נוסעות, ואנשים צופרים לנו,
ומרימים עלינו ככה ידיים, ואנחנו, רעות ואני, שתינו, מה אתה צועק? אל תצפור! צועקות על כולם, מרימות לכולם ידיים, לא מבינות למה כולם צועקים עלינו, אנחנו צועקות עליהם בחזרה, כי לא נהיה פרייריות, ובסוף הבנו, כשהגענו בסוף של הרחוב, שפשוט נכנסנו ברחוב שהוא אין כניסה, והוא היה נורא צר, והיינו נגד כל התנועה, וזהו, וצעקנו כל הדרך על האנשים, ובסוף, כשהבנו את זה, וואי, זה היה, הקראנו בצחוק, לא יכולנו לנשום. תוריד. מה רעות הייתה מעדיפה להיות, מכוערת ועשירה, או יפה ולא עשירה ולא ענייה? חד משמעית, יפה ולא עשירה ולא ענייה. לגמרי. יפה ולא עשירה. היא מתבוננת ביופי שלה, לא בכסף. אני חושב שהשירה, כי עם הכסף הייתה עושה גם כמה ניתוחים. לא, עם כסף אמרת. אמרת מכוערת עם כסף. עם מלא כסף. היא הייתה מעדיפה להיות מכוערת ועשירה מאשר יפה וענייה. יפה ולא עשירה ולא ענייה. עכשיו היא לא עשירה ולא ענייה והיא חצי. אם רעות לא הייתה מורה, היא הייתה מנהלת בית קפה. מפיקת אירועים. מורה ליוגה. הייתה אשת תזונאית. עסקים. לא, אני דווקא חושבת תזונאית או נטורופטית, או משהו כזה שמתעסק בבריאות הגוף והנפש. מעצבת. אני גם אוכל בריא. מעצבת. או מעצבת כאלה, כמו שהיא עושה עם הפרחים, או מפיקת אירועים. הוא פסיכולוגית. ספרנית. היא הייתה מעצבת, היא הייתה מפיקת אירועים, מעצבת אירועים. או מעצבת גרפית, או מפיקת אירועים. בהתחלה, כשרק הכרנו, הייתי בטוח שהיא ככה תתחיל לכיוון המכירות, קצת ניהול עובדים. אני חושב שזה השתנה עם הזמן, ואני חושב שהיצירתיות שלה בעצם התפרצה, ואני חושב שהיא הייתה, ואולי היא תהיה גם, מעצבת של משהו, נגיד, תמיד חשבתי שהיא תהיה מעצבת חתונות. מעצבת. מפיקת אירועים, כן. משהו בעיצוב. תגשימי את החלום ותעשי את זה כי יש לך אומץ, לא כמוני הלכה ללמוד ובסוף תעשי את זה כי את מוכשרת ויש לך את זה. האם רעות ישנה עם דלתות הארון פתוחות או סגורות? סגורות, ומי סוגר? אני קם לסגור. סגורות. למה? שלא יצאו השדים. סגורות. ואולי אתה חבוב. שלי, את צריכה ללכת לכיסף שיראו אותה. האם רעות ישנה עם דלתות הארון פתוחות או סגורות? סגורות. ברור סגורות. עם כל האמונות התפלות שלה, בטוח סגורות. לא, בלי קשר. סגורות. אולי בקטע של מפלצות שלא יצא. של רעות בספר האמונות של רעות, אמר לשון עם דלתות סגורות. בטח, של ספר אמונות. עזה מאוד. ברור סגורות. אמונה תפלה או משהו כזה. לא, כי הטריוויאלי זה שזה סגור. נכון, והיא אז בודקת היא 10 ההפך פעמים. מהטריוויאלי. לא. איזה צבע רעות בעיניכם? צבע שמסמל אותה ולמה? שחור. שחור למה? בגלל אתה שחור. סגול פסטל כזה, מסתדרת איתו לילך. היא סגול לילך, לא פסטל. זו כאילו עדינה כזו, והכל כזה אסתטי כזה, וזה רך כזה, זה ככה מזכיר לי. זה לי סגול. אני גם באתי להגיד, אבל מצד שני סגול זה רוגע, והיא ממש לא רגועה. דווקא אני רואה את רעות בחלקים מסוימים, כן רגועה. לא יודעת. למה סגול? לא יודעת, זה מה שעולה לי בראש, שאני רואה אותה. למה? כי זה כזה צבע עדין כזה, ופסטל כזה, ופסטורלי. וזה קצת כמו רעות. גם רעות שהיא פסטורלית כזאת, ועדינה.
מיקסר. מיקסר סגול. רעות זה, גם פה הולכת להיות חפירה, תהיו מוכנים בעיניי. אז צבעי הקשת העדינים, בז', ורוד, אוף ווייט, עדינים ורגועים ואופנתיים. צבע גוף. ורוד. צבע לבן, אני חושב. רעות זה לבן. למה? כי תמיד היינו מסתכלים על רעות כהלבנה של המשפחה. האחות, האמא, למה הסתכלת אחורה? אל תפחיד. היא הלבנה של המשפחה, נו מה, אנחנו חבורה של שחורים, והיא לבנה, אז תמיד, אז לבן זה רעות. לא יודע. צבע למה לבן? אני חושב שלבן כי היא אסתטית, היא נקייה, שומרת על הבריאות שלה. לבן זה משהו שהוא נקי. רעות כזאת. אז הייתי אומרת, לפעמים ורוד, לפעמים אדום, כמו שאמרתי על המיקסר, לפעמים היא רגועה וזה, ולפעמים יכולה להיות אש, כשהיא מתעצבנת או כשמשהו חשוב לה, אז אדום חזק, כן, ולפעמים ורוד כזה שהיא רגועה יותר, זורמת יותר. אני איתה. ורוד, שיטתית כזאת היא מתוקה. אני הייתי הולכת על ורוד פוקסיה, כי הוא מצחיק, הוא משעשע, הוא מיוחד, והוא יפה. אני הולכת על ברונזה, כי היא נורא אקזוטית בנראות, ובתעוזות מפתיעות שיש לה, אז זה הצבע שבחרתי. ישר עלה לי אדום. למה? כי שוב, היא חיה כזה, כאילו, ואדום זה כאילו, רואים אותו, הוא צהוב. זה מה שעלה לי. למה? לא יודעת. זה מה שעלה לי. תמציא, שמש, היא השמש שלנו, היא האור שלנו. היא מקרינה אור בכל מקום שהיא נכנסת אליו, היא תמיד צוחקת, היא תמיד כאילו כיפית, תמיד... איפה שלא תלך, יהיה אור ויהיה מענה, וזה מה שעלה לי. מה הרעות הכי שונאת בגוף שלה? רעות הכי שונאת את מה ששלושת האחיות ירשו מהמשפחה של אמא שלי, שזה את הידיים. את הוורידים ברגליים ואת האף. האף? את הבטן. היית אצבעות ציפורניים שלה, ראית אותם פעם? או חטפתי התקף לב. את הבטן. הבטן, היא דיברה לאחרונה על הבטן. נכון. את הוורידים ברגליים, לא יודעת. ברגל, שלא נותחה. שנותחה וחזר להבריד ברגל, רק ברגל אחת, כי ברגל השנייה אין. נותחה גם. הכי הייתי אומרת את הוורידים ברגליים. היא שונאת לעלות במשקל נראה לי. זה מה שהיא הכי שונאת. תשובה לא נכונה. את מי רעות תיקח לאי בודד? אותי לא, גם אותך לא, אל תדאג, מתן, אתה לא שם. אני לא יודע אם היא תיקח אותי. אם זה תלוי בהישרדות אז כן, תיקח אותי, כדי שנשרוד ביחד. אני מקווה שתיקח אותי. לא תיקח אותי, לא נורא. אז אני מקווה שזה כאילו, שזה הלוך חזור, זה לא משהו הלוך ואי בודד וללכת. תלוי. אני גם... כי זה... מה, בינינו, גם מקום לצחוק, לקטר, להתבחן, להתגעגע, לדבר על הילדים, לדבר על הבעל. אנחנו יכולות לבנות ביחד, להרוס יחד, בית מעץ, קרשים, אחת תעשה אש מדורה, אחת תבשל, אחת תחפור, אחת... אני אשיר. אני מדמיינת אי בודד כזה עזוב שאנחנו נתקעות בו יחד, גם שם אנחנו נמצא נפט. כן. האם את מגדירה את רעות אמיצה או פחדנית? פחדנית. פחדנית, כן. אני לא חושבת ככה. מה את חושבת? אני לא חושבת שאפשר להגדיר אותה פחדנית או אמיצה, אני חושבת שיש מצבים שהיא מאוד פחדנית עם כל הפוביות שלה, אבל יש דברים שהיא מאוד אמיצה. פחדנית, נו. נו באמת. פחדנית. פחדנית. ברוב המקרים פחדנית. לא אמיצה.
ופחדנית רק בדברים מסוימים, אבל לא פחדנית באופי, רק מדברים מאוד מאוד ספציפיים. אז אני אחלק את זה לשתיים. זה ממש תלוי. כי זהו, כי על פניו היא נורא כאילו מכל דבר מפחדת, אבל מצד שני היא נורא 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 אמיצה, כי יש הרבה דברים שהיא מתגברת עליהם, אמנם בדרכים שלה, כמו לקפוץ על זה כשיש דגים, או כאילו, הבנת. אני גם אני אגיד קודם כל שהיא הכי פחדנית בארץ. נכון. הכי פחדנית בארץ, וכשהיא מפחדת, בעולם, אין לא לה בארץ, בעולם. אין אלוהים, כמו שהיא קפצה עליי בים, עם הרגליים פה ככה עליי, או שכמו שהיא קופצת עליי במטוס. אבל מצד שני, אני חייבת להגיד שיש לה גם הרבה כוחות, והיא מאוד מאוד חזקה, ויש לה קטעים שבאמת היא אפילו מפתיעה כמה היא אמיצה וחזקה. אני אגיד, אני אענה על השאלה הזאת, יש לי תשובה לדבר הזה. רעות היא אומנם פחדנית, מפחדת מהרבה דברים. אני חייב רק להגיד שרעות ברגע האמת, רעות לא פחדנית, רעות אמיצה ברגע האמת, כשקורה משהו, היא תתן את הפייט, במיוחד שזה קשור לילדים. במיוחד שזה קשור לזה שאם אני לא נמצא לידה, אז ברגע האמת היא תיתן מה שצריך ואת הכל. אם אני נמצא לידה, אז תרגיש תלותית לפעמים, אבל היא פחדנית במקרים מסוימים, אבל ברגע האמת כשצריך, לא. היא לא פריירית, באחריות. כן? שאלה אחרונה? איפה את רואה את רעות עוד 10 שנים? אני רואה בבית חדש, מעוצב סוף הדרך, ויש לה איזה עסק מצליח. היא תהיה איזה מפיקה גדולה. כן, אני רואה אותה כבעלת עסק משגשג. כן. איזה משהו עצמאי. הבית להפקות רעות. היא תיקח את כל מה שהיא אוהבת בסוף, והיא תעשה מזה משהו אחד גדול. סיפור שעה, נחזור אחורה רגע. שהחליטה שהיא נוסעת לארצות הברית, ואמרתי, בלב כזה אמרתי, וואו, איזה אמיצה, אפרופו אמיצה. כי היא פשוט לקחה את עצמה, היא בעצמה, עם מזוודה, ועם הספיץ שלה שנתנו לה בשביל ללמוד, אז יכול להיות שהיא שמה אותו, החבירה אותו בתוך המזוודה, כדי שלא יעלו עליה בשדה תעופה, והיא למדה את זה וזה, והיא הייתה חדורת מטרה, והיא גם הצליחה בחול, ואמרתי, איזה בחורה, איזה ביצים יש לבחורה הזו, כל הכבוד לה. אז היא תמיד הולכת עם הלב שלה עד הסוף, זה רעות. בהנריאטה סולד, רק שליטה לידה, יותר צמודה מרפאל סוויסה אפילו, עם כל עלו לידה, עם ילדים גדולים, עם מתן בעלה מהמם, ממשיכות לחפור בכל הזדמנות, אוכלות סושי, אוכלות את הראש, חושבות איך להפוך את עצמנו מגיל 50 להיראות 30, ובאמת מה העסק הבא שנפתח, ומתישהו כל אלו הזה יקים משהו ביחד. אז אני אשמח לראות אותה שמחה ומאושרת גם עוד 10 שנים. סופרת כסף. 10 שנים רעות תהיה במקום ממש טוב. אני רואה אותה עם עסק משלה, משהו שקשור ליצירה, אולי זה מה שרעות ונופר עובדים עליו כרגע. בטוח היא תצליח במה שהיא לא תעשה, אבל אני רואה אותה יותר בכיוון של משהו עצמאי. מנהלת בית קפה. מאחלת לה שהיא תהיה במקום שכיף לה, שטוב לה, עם המשפחה שלה, שתהיה בריאה ומאושרת, ותקדם את העסק שלה ותצליח בו. והיא תעשה איזה משהו כזה, איזה בייבי שלה כזה, איזה עסק כזה שהוא ששמח אותה, ויגרום לה להרגיש מסופקת. אני רואה אותה, מנכ"לית של חברה סופר מצליחה בשם בסקטה, שמוכרת מארזים לעסקים. סתם, אני רואה אותה עם משפחה לתפארת, מאושרת, עושה את מה שהיא אוהבת, בריאה, בנפש ובגוף. לא תהיה מורה, זה דבר ראשון. לא תהיה מורה, לא תהיה בהוראה. יכול להיות שאולי תעשה משהו שקשור להוראה, ככה לקחת ילדים באופן פרטי, משהו שקשור ליצירתיות, משהו שקשור לעסק.
מה שרעות טובה בה זה ארגון, עיצוב, אסתטיקה, זה הדברים שרעות טובה בהם, אז זה מה שאני רואה את רעות עוד 10 שנים. אני אתחיל בזה שהיא לא באותו מקום בטוח. אני חושבת שרעות קודם כל תהיה עצמאית, והיא תעשה משהו גדול, היא תהיה או משהו שקשור, כמו שאמרתי מקודם, הפקת אירועים, עיצוב פרחים, או שבאיזה בעלת בית קפה, אבל היא תעשה משהו לבד, אבל משהו מאוד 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 מיוחד. היא באמת, זה קשה, כאילו, אתה אומר להגיד משהו אחד, אבל זה קשה אצל רעות, כי כל הזמן, כאילו, יש לה חלומות ושאיפות, והיא באמת מגשימה את זה, אז היא תנהל איזשהו משהו, חנות קפה זה, שהיא אוהבת, והיא תעשה עוד איזה משהו. משהו שקשור ליצירתיות, משהו שקשור לאמנות, משהו שקשור לגמרי. היא יושבת באיזה משרד שם בקומה ה-18 במשקיפה ומנהלת את עסקיה. טוב, זהו? יש? טוב, רעות טיפוס של חורף או של קיץ? קיץ, ברור. קיץ. פה של קיץ, של קיץ. חורף, היא נולדה בפברואר כמוני, היא חייבת לאהוב טיפת החורף, לא, אבל היא קיץ. היא לא יכולה, אין לה תשובה חד משמעית. בדיוק. אני מאמין שקיץ. טיפוס של חורף או של קיץ? קיץ. של קיץ. קיץ. את הקיץ. קיץ. רגע. טוב, באיזו מדינה רעות הכי הייתה רוצה לגור? בארצות הברית. יפן. תאילנד. אוסטרליה? באיזו עיר רעות נולדה? ברחובות? וואו. ברחובות? לא. לא נראה לי. משהו בדרום. לא יודעת. עבור. בדרום משהו, נכון? כן. משהו בדרום. קריית גת. כן. לא. כן. כן. אני אמרתי ראשונה. כן. אבל... כן, מחזקת? קריית גת. ראשון. ראשון לציון. ראשון. יפן. ראשון לציון. ראשון לציון. רעות נולדה ראשון. בראשון, היא גדלה בראשון. במושבה, מזכרת בתיה, סתם לא, זה בעיר, נכון. ראשון? רחובות. מהי מידת הנעליים של רעות? 41. כפול 100. הנעליים של אמא. מה מידת הנעליים של רעות? 40? לא נוציא אותה, זה גם למרות שהיא גבוהה יש לה רגל יפה, 39? 58. 20. 9. 39. או 40? 41. לא. אולי? מה רעות בחיים לא תאכל? חלזונות. בשר? חלזונות. אגוזים. רעות בחיים לא תאכל דגים, בשר. ביצים, בשר. כן, לא שאל חסר. מה היא תאכל? צפרדע. ג'וק מצופה שוקולד. דגים. דגים. הרדוק. כל הדגים, את הביס האחרון. כן. יפה. מה הגובה המדויק של רעות? 1.73 מטר. 80 מטר. 80 מטר. אני אומרת 1.70 מטר 71. מטר 78. 78. 70 לא 8, 76. לא, המדויק של רעות? 72, 3, משהו כזה. מעל 70. 72. זה... 1.76 8 6. 1.77 מטר? מה רעות הכי הייתה רוצה לגור? ארצות הברית. כן, ניו יורק כזה. נראה לי ארצות הברית. כן, נראה לי ארצות הברית. אפריקה. לא אפריקה. איך קוראים לארץ שיכלנו להיות בה? אוגנדה. רפובליקה הדומיניקנית.
את תגידי ואני חזק, כרגיל. אז נאחל לך שכל ברכה מתחילה בבריאות. בריאות הגוף והנפש. ושתגשימי את החלומות, עכשיו החיים מתחילים. שהילדים גדלים. בדיוק. ותגשימי את עצמך, ואנחנו אוהבות אותך, ואת מוכשרת, ואת השראה בשבילנו, ועד 120, ואת מיוחדת, ובאמת שיהיה לך עד 120, ואושר ושמחה, וזוגיות טובה. מזל טוב, תותי. אנחנו אוהבות אותך. המון המון מזל טוב. מאחלות לך שתהיי מאושרת ובריאה. תגשימי את עצמך. שיהיה לך טוב, נחת מהמשפחה, מהילדים, ממתן, שתעשי מה שאת אוהבת, והכי חשוב בריאות לפני הכל. אמן. ושתמיד תצחקי. היא שולחת לי הודעות. איפה אתה? כן, איפה אתה? בינתיים הוא צהוב, הוא מצליח. תרגזי. טוב. רעות יפה שלנו, מזל טוב עד 120, אנחנו מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, אושר, בריאות, הצלחה, נחת. ריקודים, שמחות עם הלול, צחוקים, ילדים מאושרים, בעל אוהב, ועד 120 שנים. בהזדמנות זאת אני רוצה לאחל לאשתי היקרה, מזל טוב, אני אוהב אותך מכל הלב, את החיים שלי, ורק בריאות ואושר ושמחה לך ולסובבים אותך, שזה אני, הילדים, כולם, אני אוהב אותך. משהו כזה כאן. נו, שבי. משהו קצר. יאללה, משהו קצר מאיתנו. משהו קצר קצר מאוד. משהו מאוד מאוד קצר, בבקשה, ואת. רעות היקרה. לכבוד גיל 40, רצינו לך לאחל. תמשיכי, זה יצא. סליחה, שורה סיכמנו. טוב, לפני שמתן הורג אותנו. אז חיים שלנו זה ציור של ארבל הנסיך. אנחנו אוהבות אותך. זה גיל 40, זה רק מספר. תמשיכי להיות צעירה בנפשך, ברוחך, במראך. תהני מכל רגע. תמשיכי להיות מהממת. וחברה כזאת טובה, שאכפתית ודואגת לכולם. המון מזל טוב עלייך. ממש. מזל טוב. אני אוהב אותך, אמא. אני אוהבת אותך, אמא.